בני, אתה יודע לאן היא רוצה לקחת אותך? אני רוצה. לחדר, לשחק איתה. היא רוצה שהאח הגדול שלה יראה לה איך משחקים. זה משחק הכי טוב בעולם. תודה. אבל את בולעת? בולעת. את בולעת? היא לא יודעת מה זה בולעת. תגיד לה, תכניסי את זה לפה? תכניסי את זה לפה? לא. תגידי לו לא. לא. תכניסי? למה אתה שואל אותה אם תכניס את זה לפה? היא לא מקשיבה לי. היא לא מקשיבה לך, ולמה? מה, אתה מפחד? לא, פשוט זה מוסיפים תענה לי. נעמי, את תבלעי את זה? נראה לי שהיא לא מבינה מה שאתה אומר. בוא נראה. אז תגיד לה לא להכניס לפה. לא להכניס לפה, בסדר? הנה, אני פה משגיחה. אבל רגע, לשיחור הבא חייבים למשוך מהר ואז לשריין. לא, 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 לא ככה.